רציתי אוטו מנהלים ולא היה לי כסף. לעומת זאת יש לי מוסכניק שהוא חייב לי כסף, אז פניתי אליו, ועל מנת להסדיר את החוב ולקנות אוטו חדש, אז הוא אמר לי, אתה יודע מה? יש לי בדיוק שתי מכוניות זהות, ששתיהן עברו תאונה קשה, אחת נדפקה קדימה ואחד אחורה, אני אחבר אותם ביחד, ויהיה לך מכונית חדשה, מכונית מנהלים, ובאמת כך עשה. הנה המכונית, שתי המכוניות, שנת 99 קדימה, שנת 97 אחורה, מחוברות פה, יופי של אוטו. ותגיד, זה לא מסוכן? לא, אתה יודע שפה בארץ עושים מכל דבר סיפור, סתם מתפנקים. הקירח הימני זה אבא שלי, והקירח השמאלי זה אני. כל בחירה שעשיתי אי פעם נועדה להרחיק אותי מהרגע הזה. אבל למרות הכל אני פה. במאי פרסומות שהולך עם אבא לרואה החשבון כדי למסור דוח שנתי על סוכנות הביטוח הכושלת שלו. מי זה? זה הבן שלי. נעימות. מה שמשתקף שהייתה לך שנה לא כל כך טובה. הרבה הוצאות, על כיבוד, על משכורות לעובדים, יש לך ירידה של 70% בהשוואה גם למה שהיה בשנה קודמת. אם אתה חושב שאתה יכול להמשיך ככה, אני מודיע לך חגיגית, במצב הכלכלי העולמי, 2-3 רבעונים, אתה תוכרז כפושט רגל, אין חוכמות. מה היקף החוב הלאומי? של מי? של סוכנות הביטוח קארל קונטס. אני לא אדבר על זה עכשיו, בחייך. אבל אתה הבטחת לי שתן לי את האינפורמציה הזאת. אני אתן לך פעם אחרת, לא בלילה. עכשיו. אני לא אתן לך שום דבר, לא רוצה לדבר על זה. לא רוצה לדבר על זה, נקודה. בבוקר, אבל יש פה את משה ואת לצי. רגע, פעם אחרת, אני לא רוצה לדבר על זה, אבל אין לי קשר לדבר על זה. תן לי סכום וזהו, ואני אלך הביתה. תן לי סכום ואלך הביתה. אני לא רוצה לדבר על זה, נקודה. נו, אני רוצה לדעת. לא כדאי לך לדעת. אני יודע שלא כדאי לדעת, אני רוצה לדעת בכל זאת. לא, לא. כי אני רוצה לדעת עם מה אנחנו מתמודדים פה. אני רוצה לדעת, זה חשוב לי. אתה לא מתמודד עם כלום. אני לוקח על עצמי להתמודד עם חלק מהעניינים פה, אני רוצה לדעת מה הכיף. לא, אני לא רוצה. קארל קו. לא רוצה. לא ממש הופתעתי מהמצב הכלכלי הקשה. בחודשים האחרונים הגעתי לעזור קצת כשלא ביימתי פרסומות, וראיתי ששום דבר לא השתנה בחברה מאז שאני זוכר אותו. כל בוקר אבא שלי קם באיחור, מתרחץ, מתגלח, שם אפטר שייב, מתלבש היטב ורץ לחדר השני. כי החברה שלו נמצאת בדירה השכורה שבה הוא גר. אני אשתדל לשקול את זה היום כי גם אני צריך להתייעץ. שם, ליד המזגן, זה החדר שלו. בין ארון הבגדים הישן של אחותי, לקרש הגיוץ שעבר הסבה מקצועית, הוא עושה עסקים גדולים. אם אתה מקבל מדד של דצמבר, אתה מרוויח יותר, אתה מקבל יותר. בשמונה בבוקר, עם פתיחת הבנקים וחברות הביטוח, הוא יצא במכונית החצויה שלו לקרבות פנים מול פנים עם פקידות הביטוח שנועות נפשו. שלום, שרית ישנה? שרית בחופש עד יום שני הבא. תודה. בבקשה. מה אכפת לה שהיא צריכה לתת תשובה? מה אכפת לה? כל העצבים יצאו? אני לא, זה תשמע, אני... אילו היית יודע מה יש לה לראש, איזה דברים, איזה נוראים, איזה מוצצים לי את הדם, פינצטה, פינצטה, ואני רוצה לרצות את כולם, ורוצה שהכל יהיה את זה, ואני עובד בדיוק, בדיוק, כשבאה רכבת אחת, אתה יורד ממנה, אתה ישר עובד לרכבת שנייה, ככה אני אוהב. גם אחרי כל השנים, אבא שלי לא הצליח להבין שהרכבות שלו והוא לא מעניינים אף פקידה בשום מקום. משהו, סגנון העבודה. ב-10:07 דקות, מגיע כל יום בשני אוטובוסים, סמנכ"ל החברה ואחיו הבכור לצי קונטס. דוד לצי הוא גאון. הוא מדבר 15 שפות ביניהן לטינית. הוא מבין המון בכל נושא. מלבד אולי באופנה. חדש, יפה הסוודר. בסדר. בחברה אבא נותן לו לעסוק בענייני פקידות פשוטים, אותם הוא מבצע באופן יסודי. יסודי מדי. Thank you.
דוד לצי ואבא למדו הכל על עסקים בצ'כוסלובקיה הקומוניסטית, והם האחרונים שנשארו מהמשפחה שם. תפקידו האמיתי של לצי בחברה הוא לטפל באבא. הוא מלווה אותו לבדיקות כשאבא מדמיין שהסרטן שלו חזר, ויודע להכין פירה כמו שאימא שלהם הייתה מכינה בצ'כיה. הבנת קרוקו? קצת אחרי 11 מגיע משה, חברו הטוב ביותר של אבא והעובד השלישי בחברה. כשהיה ילד, בסיום בית ספר עממי, יועצת בית הספר אמרה לאמו שני דברים. הראשון שהוא מכונן באופן יוצא דופן, והשני שהוא עצלן באופן יוצא דופן לא פחות. היא המליצה לו לפתח את הצד הראשון ולהעלים את הצד השני. אבל משה במהלך חייו עשה בדיוק ההפך. הוא מעביר חצי משעות העבודה בשינה מתוקה על הספה, לאכזבתה של אמו. היה ילד מבריק. באמת? בתלמיד מצטיין. נכון, נכון. קשה להאמין למה זאת האמת. אני יכול... וקיבל פרס ביאליק מטעם עיריית תל אביב. כן. מה את אומרת? כן. כן. בצבא הוא לא היה מבריק. לא רוצה להיות קצין, לא רוצה להתאמץ, בקיצור. נכון. ראש קטן. אז רגע, משה, לא הבנתי. מה בעצם אתה עושה בעבודה כל היום? אני עושה שליחויות. עונה פה ושם הטלפונים. מה משה עשה? מה קרה? האידיוט הזה שלחתי אותו להדפיס לוחות שנה והוא מביא לי 10 ארגזים כאלה כשהוא לא שם לב בכלל שהדפיסו פה בטעות קארול קונטס סוכנן ביטוח במקום סוכן ביטוח עם שני נון. וככה הוא הביא לי את זה. לא היה לי מספיק זמן כמובן לתקן את זה ונאלץ לשלוח את זה לכל המבוטחים. ככה שלחת את זה? ככה! הרי אין פה שום דבר חוץ מכתובת. כלום! שם וכתובת! מה יש פה לטעות? אין לו תקנה. אין לו תקנה. זה אפס, גמור, מוחלט. אין. אין תועלת. טיפה של תועלת אין בו. כיוון שמשה לא מביא הרבה תועלת במשרד, וכדי לחסוך את התשלום לחניונים, אבא לוקח אותו לכל מקום ומשאיר אותו לשמור על האוטו מפני פקחי התנועה. אבל בשביל מה ישבת פה? תגיד לי, בשביל מה? בסדר, אבל... אבל מה? בשביל מה נשאלת פה? נרדמתי, נרדמתי, אני לא שאלתי כל הלילה, נו. שיות. בסדר, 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 אני מצטער, אני אשלם את זה, בסדר? לא, לא. אתה תשלם את זה. אני אשלם את זה, בסדר. אתה תשלם את זה. אוקיי. מטומטם, מטומטם יותר גדול ממך עוד לא ראיתי. אני יודע, אתה שירות עם מצב כזה עוד פעם. שיות. אם התפקיד האמיתי של לצי זה לטפל באבא, התפקיד האמיתי של משה זה להצחיק אותו. אני נראה איטיות, נכון? תוריד את זה! כבר מזמן לא צחקתי ככה. אז תביא תוספת? אוי, אתה הצחקת אותי, משה. את התמונות האלה של אבא ומשה צילמתי לפני 10 שנים. הם היו אז גרושים טריים וגרו דלת מול דלת. עד היום שבו הבנק יקל לאבא את הדירה. שלום, אמא. את כל מה שאמא שלי לא לקחה כשהיא עזבה, לקחו המעקלים מטעם הבנק. ומאז, אבא שלי משה ולצי מבלים ימים פשוטים אך מהנגים בדירה החדשה שאבא שלי שכר. אפילו עכשיו, בסוף השנה, כשכל סוכני הביטוח הופכים עולמות כדי לעמוד ביעדים, בחברה של אבא שלי לא ממהרים לשום מקום. משה ולצי מבזבזים בקרים שלמים על מה שהיה לוקח לפקידה ממוצעת בקושי רבע שעה. הם הולכים להוציא דואר ביחד, להפקיד כסף ביחד, ובין לבין מורחים את הזמן. לצ'יקו, תביא לי קרמבו. קרמבו. We'll be so far, oh, life
could be a dream. If I could take you up in paradise up above. If you would tell me I'm the only one that you love. Life could be a dream, sweetheart. One Crembo coming up. Thank you very much. איך טעים לאכול קרמבו ככה? אתה מתחיל עם השוקולד, ממשיך עם הקרם הזה, ומסיים בביסקוויט שלמטה, כן? אתה יודע, זה, לפי דעתי, זה חצי זיון הקרמבו. ככה נראה לי. נכון, קארול? כשהייתי ילד, אמא שלי הייתה אומרת לי, תסתכל טוב טוב על אבא, ואף פעם אל תהיה כמור. אם הייתי מספר לה שאני מנסה לעזור לו עם החברה שלו, הייתה אומרת לי, רגב, קח את הרגליים שלך ותעוף משם. זה מה שנקרא חילופים פרסונליים ושינויים כוח אדם. כלומר? מה שדומרים בפועל זה אומר שבשלב הראשון פיתורים של משה ולצי. שכח מזה, שכח מזה, שכח מזה. כי אני לא מפטר אח, כן? מה אתה רוצה? בין 50 וזה, עוד מעט 60. מה הוא עושה? לאן ילך? אוקיי, אז... מה קרה לך? אז רק את משה בשלב הראשון. אני ראיתי את זה. לא רק שלא עובד בעצמו, הוא גם מדרדר אותך לא לעבוד. יש לכם לא עובדים, אתם שורפים עם שלמים סתם. תירגע. אתה יודע מה שיעבדו? מה יש לך פה? תראה לי. מה עשית פה? יש לי... אני לא יודע למה החלטתי לעזוב את העבודה בפרסומות ולהתעסק עם החברה שלו. אולי בגלל שכאב לי לראות את כל ההורים של החברים שלי מסתדרים בחיים. קונים לעצמם דירות להשקעה, נוסעים לחול, ורק הוא, שהוא חכם ומוכשר יותר מכולם ביחד, תקוע בדירה השכורה שלו עם משה ודוד לצי. משה? מה? יאללה, יש ישיבה. הדירקטור, היושב ראש הדירקטוריון, אמר לי לידע אתכם שיש ירידה בהכנסות של 70% בשנה האחרונה בסוכנות. וכמובן, אתה לא תרמת שזה יהיה פחות. גיבשתי פה כמה נקודות להמשך מה שדיברנו לשיפור המצב, ואלה הנקודות בעיקר אתה תקשיב. כן, א', אין שינה יותר, כן, תכניס את זה טוב טוב לראש, מגיעים עד שעה 9:15 מקסימום, בנוסף לזה, מעכשיו הלאה יהיה 3 הפסקות. כמה זמן כל הפסקה? 10 דקות כל הפסקה. תראה, מה זה כלום? זה מה יש, זה מה יש. נוסף לזה מתחילים, לא עונים על טלפון שלום, הלו, אלא קודם להגיד שלום, לא להגיד שלום, הלו סתם, כאילו זה בית. סוכנים לביטוח. סוכנים ביטוח, קארל קונטס, שלום, מדבר, משה, אפשר לעזור. ביטוחים, בדרך כלל עונים לך, ביטוחים, שמשה יענה. לא, אוי, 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 אוי. שלום, כאן סוכנים לביטוח, קארל קונטס, מה אני יכול לעזור? שיצחק כמה שהוא רוצה, זה לא יעזור לו. הפעם הוא סוף סוף יעבוד. הלו. סוכנות לביטוח שלום, מדבר משה. שלום, סוכנות לביטוח שלום, מדבר משה. אפשר לעזור, אפשר לעזור. במה אפשר לעזור לך, בבקשה? מצוין, משה. ככה, בסדר? ככה, ככה תענה. יופי. מעולה. ניגשנו לעבודה. קודם כל, מתיחת פנים. כמו שאומרים אצלנו בפרסום, כשיפה ומסודר מבחוץ, זה מחלחל לפנימה. מנכ"ל קארול קונטס. איזה יופי! אני ממש לא מאמין. מה זה? לכבוד מה זה? זהו, אתה מנהל משרד, חביבי. בכל פעם שאתה מגיע, תשאיר כרטיס, אני משה, תתקשרו אליי בכל מה שאתם צריכים. גם אפילו אם אתה מביא חתימה שכזה, אל תבוא כמו איזה נער שליח. אתה מבין מה אני אומר? אתה מנהל המשרד את כל העניינים האדמיניסטרטיביים, את כל השליחויות, את כל הארגון, את כל הלוגיסטיקה, כל הדברים האלה, זה באחריותך. אוקיי, ונראה לך שאני יכול להשתלט על התפקיד ה... נראה לי. כן? כן, חד משמעית. אתה, משה, אתה חכם. רגע, לצי, לצי לא? דיברת עם לצי? עוד לא, אני מדבר עם לצי. עוד לא הצעת לו את זה? לצי יש משהו אחר, לצי הוא סמנכ"ל, זה תפקיד אחר. רגע, מנהל משרד הוא לא רוצה להיות? אתה מנהל משרד, הוא סמנכ"ל. אוקיי. מה, לצי קוראים את זה סמנכ"ל? זה נראה לי?
תחזיקו. רשמתי אותנו, זה נקרא ועידת הסוכנים והיוצאים הפנסיונים. אוקיי? זה נחשב, מה שאני יודע זה נחשב האירוע כאילו בעולם הביטוח והפנסיה. לא? קרול? ככה, קודם כל בין 1.5 ל-2.5 יש כיבוד קל והתכנסות. זה נהדר. זה הכי קל. זה הכי טוב. רגע, חוץ מכיבוד קל יש גם ארוחה? זה שאלה מקצועית. יש מתישהו, אני לא יודע, אבל ב... נו, אולי... אבא. נו, אולי די עם זה? די. $1,000 לחודש לפני, כמה היה צריך להזיף שהגיל המשתנה עדה לו ל-5%? פי 4, פי 5. לסיום שלב ההתארגנות, לקחתי אותם לחנות הצעצועים האהובה עליהם. וקנינו כל מה שצריך להתחלה חדשה ונקייה. לא? אחי סולח, אחי סולח. תסתכל איזה יפה. יאללה, זה. כן, תראה איזה יופי לצי. הנה. אין איזה ריח. תראה. אין איזה ריח. נכון, אין איזה ריח. אבא ולצי עבדו ביחד עוד מאז שהיו ילדים בצ'כוסלובקיה. כשכל הילדים האחרים שיחקו בחוץ בשוטרים וגנבים, הם נשארו בבית ושיחקו במשרד. זה טוב. אבל זה פחות טוב, יש שלי יותר מסיבי. שלי זה תוצרת גרמניה. זה פלסטיק, זה סיני. אף פעם לא הבנתי למה לאבא לא היו שאיפות גדולות בשביל עצמו. אם הוא רק היה נלחם, הוא היה יכול להיות משהו הרבה יותר מעניין. או לפחות איש עסקים הרבה יותר גדול. זה כזה ככה לשבת במשרד. אומר, תשמע אדוני, לא מוצא חן בעיניי, אתה מפוטר. כי אני חייב לראות, אתה חייב להסתכל עליו. תראה, מנהל המשרד שלנו, אני לא מאמין. פשוט לא יאומן. זה לא יאומן, מנהל. כיוון ששלושתם מאוד אוהבים חתולים, הבאתי להם קמע חדש למשרד. חתול מזל לשנת מס מוצלחת. הוא נורא, הוא שתה לי יום אחד כל הקפה ככה. איזה יופי, איזה יופי. בואי, אני אמור. אתה עושה את זה כל הזמן. יופי מלכלך. כן. לאט לאט החלו גלגלי השיניים החלודים של החברה לזוז קצת. זה מראה שמה שאתה צריך לעשות כאילו? היעדים שלך? כן. קומה שלישית, תמסור את זה גם כן שם בדלפק. אני מבקש ממך, תעשה לי רק את הנעלונים, אוקיי? לא. יאללה, ביי. מה זה? זה של החידוש של המוסף, בסדר, תשאיר לי. כן. קרול. נו. ביצעתי את המשימה על הצד הטוב ביותר. אבל? מסרתי, לא, שום דבר. אבל... פשוט השארתי כאן הכל, כולל הניילונים. לא נורא, נכון? אתה אידיוט, לא קשור. תרוצו עכשיו מהר לדואר לפני שיגרו ותשלמו את זה, אחרת אני אקטף נעד. בסדר, מותק, בסדר, אוקיי. אבל מהר. אנחנו כבר באתי, כבר בדרך. בסדר גמור. משה, עוד 10 דקות סוגרים, בוא נעוף לכאן. דרך אגב, אפשר לרדת גם עם המדרגות כאן עד למטה, איזה... אתמול ירדתי במדרגות, 275 מדרגות. 275 מדרגות. נו, משה, די עם השטויות שלך, אנחנו מאחרים, בוא. אני מכיר את משה עוד מאז שהייתי בן 5 והוא לא השתנה בכלל. אז היה נורא מצחיק לראות איש מבוגר מתנהג כאילו שאין לו דאגות בחיים. אבל היום אני לא מצליח להבין איך אבא לא נפטר ממנו. שקענו עמוק לתוך העבודה, ואת החברים שלי מהפרסום ראיתי רק כשהם באו לעשות ביטוח. אבא ואני בילינו שוב את כל הימים ביחד. כמו פעם, כשהייתי הולך איתו לעבודה בחופש הגדול, הוא מספר לכולם שהוא מנהל את החברה הכי גרועה בעולם. אחת, שתיים, שלוש, ארבע, חמש. מה זה?
זה מה שעשיתי, פוליסות. תכפיל את זה פלוס מינוס. אה, זה פוליסות חדשות מהיום? כן, זה מה שעשיתי היום. זה חידושים, מה חשוב זה? זה חדש, יש חידושים, יש עוד אחד. יש שש כאלה. שש, תכפיל בו שלוש, זה 1,800 שקל. אז מה אתה אומר, לא עשיתי היום כלום? לא אמרתי את זה. ולעשות את זה, זה לא, אתה רואה את זה במעטפה רק, כן? יש פה עוד אחד, כן? יש במעטפה, אתה חושב שזה נעשה, זה דם, יזע ודמעות. כל אחד. יש אנשים שעשו קרובות על שטויות, אני לא עשיתי. אתה שכחת מזה, מימנו לך את הלימודים, לענבר, לזה, לפה, שכחת. זה לא... אני לא הוצאתי את הכסף על טוטו. מה קרה? קרה פה? יש לי כאבים נוראים. איפה? לא. מה זה שם? מה זה שם? פה זה כל מיני דברים. כליות, כבד, לבלב, הכל. מה, איזה סוג של כאבים? כאבים נוראים, קשים. כל הלילה נוראים. טוב, תעיקר שתרגע בנורא. מה קרה פה? מה? יש לא טוב, לא טוב, לא טוב. מה? אבל מה... הבטן, חילות. גם יש כאבים שלא היו קודם, וגם בדיקות הדם טיפונת גבוהות. והעובדה שמחלה כבר ידעה לחזור פעם אחת, אז אני מציעה ליתר ביטחון נעשה בדיקה שנקראת פט, ונראה אם באמת המחלה חזרה או לא. אני מקווה שלא, אבל ככה כדי להיות רגועים. טוב. בסדר? טוב. תודה, להתראות. יאללה. תהיה בריא. תודה. התקשרו אליך כבר לגבי התוצאות. מה, תגיד, אתה תעמוד בעוד סשן של כימותרפיה אם יצא שהסרטן חזר? זה לא שאלה בכלל, ודאי שאני חייב לעמוד. התכוננתי לזה. עשיתי הכנות. קניתי תחליפים עם כיסים. מה, לקחת מינוס? מה? לקחת מינוס. כן. מקווים שהכל בסדר, שאין גרורות. נקווה שזה באמת ככה. תודה. מלח. לא שמתי בכלל מלח. טוב. אבל זה קצת חימה. בלי אגוז מוסקת. או קושטו איתו פה, רק איתו. איתו. דוברה? עקוב נהיה מוצצה. יהיה בסדר, קרוב הוא עכשיו ישן, הוא נח. כן? יש משהו דחוב. בימים הבאים, משה היה ילד טוב, והשתדל לבצע כל שליחות בלי ויכוחים ובשיא היעילות. משה, תביא לי עוד מעטפה אחת שם משם. איזה מעטפה? קטנה, כזאת, עוד אחת. חלקה יעני? כן, חלקה. בסדר. מתוק, מתוק. אחת או שתיים, כמה אתה רוצה? אחת, מספיק אחת. אוקיי. בבקשה. לשיפור המצב רוח, משך לצי בצעד חריג כסף מהקופה הקטנה.
בתקופת ההמתנה לתוצאות הבדיקות, לצי ומשה השתדלו לבלות עם אבא כמעט כל ערב. יש לו גידול שבדרך כלל במופע שהוא מופיע כגידול אור, זה גידול של תאי מאסט. הוא גידול שהוא שפיר, ולרוב הסרה שלו, הסרה מוחלטת בצורה כירורגית עוזרת. אבל במקרה שלו, הגידול, יש לו את כל הסימנים של גידול ממאיר. אני מאוד מקווה שלא נמצא גרורות. אם לא נמצא גרורות, הסיכוי שלו יותר טוב. אם נמצא גרורות, יכול להיות שאנחנו מדברים בכמה חודשים, חצי שנה. אם לא נמצא גרורות, זה יכול להימשך שנים. וזה אנחנו בודקים. על פי מדע הרפואה, סרטן הוא לא מחלה מדבקת, בטח לא בין אנשים לחתולים. ולכן היה קשה לווטרינר להסביר איך בדיוק באותו חודש שבו אבא עבר בדיקות, גם חתול המזל של החברה חלה בסרטן. איזה תרופה משתמשים? אתה תשיש פריץ אחד עד הסוף, לא לרחם! אני צריך להכניס את זה לפה, אבל... נו, אבל איך עשיתי את זה אני? בסדר, נו... רק שני. שפריץ אחד, שפריץ אחד! שפריץ אחד, בפנים! שפריץ בפנים! רגע. בפנים! רגע. שמת לו? כן, אבל לא יודע אם זה עד הסוף. מה יהיה הסוף? חלק י' ד' שורה 2, קבר 4. נו, ברצינות. כן, זה יהיה סוף, לא? ומה לפני זה? לפני זה, מיטה עם טלית, הספד. הבנתי. ומה אתה רוצה שאני אגיד בהספד? איש מצחיק היה. זה מה שאתה רוצה שאני אגיד? כן. הכי חשוב לי. כן, חוש הומור, כשאומרים לי שאני עם חוש הומור, זה מחמאה הכי גדולה שלי, שיכולים לתת לי. למה? כי אני אוהב הומור. אני שונא אנשים קודרים. אני גם לא אוהב לוויות קודרות. וואה, אחת! שתיים! שלוש! 55! די, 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 עוד 56! 57! 58! הסרטן של החתול וההמתנה לתוצאות הבדיקות של אבא הפכו את יום הולדת 58 לקודר במיוחד. במקום לקנות לו ספר היסטוריה כמו בכל שנה, החלטתי לתת לו מתנה שהוא לא ישכח. הנהלים בפרסום אמרו שהוא זקן מדי בשביל ללהק אותו לפרסומת, שאין לו את הלוק. התעלמתי. לראשונה בחייו, גם לאבא שלי עשו פרוטקציה. אבא, בחוץ. בחור, זה אגב. הנער. זה אבא שלי. לא נכון, הנער זה אבא שלי. זה אבא קארל נראה כמו מישהו מבאדר מיינהוף. אתה אינטלקטואל צרפתי שיושב בספרייה שלו בסורבון בבוקר סתווי של תחילת אוקטובר בפריז. אקשן! מצוין, יופי. אני רק מזכיר לך שוב לחלק את המשפטים נכון. אקשן! תודה רבה לקארל.
suis très satisfait du changement. Il y a 2 semaines, j'avais peur que ce ne soit pas naturel, ridicule, que les jeunes le remarquent et se moquent de moi. Mais non, aujourd'hui, je parle parfaitement français. עכשיו זה בדיוק 5 שנים. נכון, מאז שאנחנו מכירים, זה יפה מאוד, לדעתי. אתה בריא. אתה יכול לחזור אליי לביקורת בעוד 0.5 שנה. שאלות? גם אומרים שאני מתחילים. Zastavme sa, bratia, veď sa oni stratia, Slováci ožijú. Tak doma ze? No, za jedno na Slováky. Na zdravie. Na zdravie. Mužiku, na zdravie. Lechaj. פשוט כוח אפילו להתעצבן. אין לי כוח אפילו להתעצבן. עשיתי פשלה. מה קרה? תייגתי חידוש של ביטוח, מפי שהחידוש התבצע בפועל. כן. ולבן אדם יש תאונה? ועכשיו יש תאונה לבחורה. ואז אני אשלם את זה כמיסי, 1,000 שקלים. אז אני אמור לשני אשלם. ואתה תשלם את זה. ממה אתה שלם את זה, אידיוט? ממה ש... לא יודע, ייקח הלוואה. 1,000 שקלים אני משלם סתם. למה אתה עושה לי את זה? אתה לא מבין שאני צריך לשלם את זה, את הפוליסה הזו, תגיד אלעד. אתה צריך חושי... כן, אני! למה לא היא? משה, היא כבר ביטלה את זה? כי היא אמרה לי שביטלה את זה. היא מבוטלת מבחינתה. אבל אני בכלל לא יכול לבטל אותה, אני שואל את התיק, את המכתב הזה! משה, אל תעצבן אותו. רבעון שלם של הזנחה עשה את שלו, ומצבנו העסקי היה עכשיו יותר גרוע ממקודם. שים בגלל חברת החשמל שימותו שיפלו להם שיניים. שלא יוכלו לאכול, ליהנות, נבלות מסריטים. את שיחת ההשכמה קיבלנו מחברת החשמל, שנתקע את הזרם אחרי כמעט שנה של אי תשלום. ויש לי כיף כזה בלהוריד לך את החותמת. מה, מול מה אנחנו עומדים? כספומט. מה יכול להיסגר? כספומט. אין, לא נותן כסף, נגמר. שכר דירה, חשבון חשמל, תיקון רכב, משכורת ללצי ומשה, לשלם את הפוליסה המעוטמת. מה האופציות? אופציה לקחת הלוואה מהבנק, אבל לא ייתנו לי עכשיו, זה שום בנק. למה? כי בבינלאומי סגרו לי את כל הזה, ולאומי יש לי שם איזה הלוואות ישנות. יש לי גם מינוס גדול. לא יתמלא. אתה רוצה שאני אקח הלוואה מהבנק? אני לא בטוח שייתן לך עכשיו. ואם ייתן לי? אז תיתן, קח, אם ייתן לך. אני לא רוצה בשבילי, בשבילך. בשבילי? כן. אני אקח, אבל לכל המשבר הכלכלי הזה גם אני על הקשקס. מה זה קשקש? אני על הקשקש בכספים. לא, אני אחזיר לך, מה זאת אומרת?
6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, כל זה שלך גם. טוב. אם אני מביא לך פקידה, באמת, מחר אני מוצא מישהי. כן. מישהי בת 25 כזה... 25 שנה ניסיון. אם יש מישהי כזאת. אם יש דבר כזה. אתה מוכן להעיף את משה? לא להעיף, אני אגיד לו. נתפרד כידידים, זה לא... מה זה אנחנו... אני לא צריך לחוץ עליו, אני אגיד לו. זהו. אז עושים את זה. מחר מפטרים אותו. כן. ראשון צעקתי עליך, לא מיום השני, אני התחלתי לצעוק עליך כשהתחלתי להבין שאתה לא מוכן ללמוד. זה בגלל הדרישות שלך, אני... מה זה אבל? אני לא יודע מה היה... לא! הדרישות שלי הם... הנה, למה אתה צורח עכשיו? כי זה מה שמרגיש אותי. לפני שנתיים, בפני שלחתי אותך למטה, כשחיכיתי לך למטה, התעצבנתי עד כדי כך שירקתי דם, אתה זוכר את זה שיצא לי דם, שהתפוצץ לי איזה נים שצעקתי עליך? שכחת את זה. אבל מאז הפקתי לקחים, מאז אני אבל כבר... אבל זה בדיוק מה שאני לא רוצה כבר יותר. היום אני חושב לקחת פקידה. אני לא יכול יותר, משה. אני אוהב אותך וזה ובתור חבר, לא בתור עובד. ביי. כמה פעמים פרסמו את זה? 4 פעמים. תשאל אותו כמה זה עולה? כמה זה עולה? שלום. קארול. שלומית. שלומית? תוכלי לדבר 5 דקות? כן. חוץ ממני יש עוד אנשים שנמצאים? לא, אז חוץ ממני זה... הוא עובד איתי, ומדי פעם רגב עוזר, אבל כעיקרון אנחנו... כעיקרון פה אני והוא. זאת אומרת, יש פה השאלה באמת אם זה לא מפריע, כשאנחנו אנשים יחסית מבוגרים ובחברה לא צעירה, זה לא מפריע לך? תשמע, לא רוצה להכניס כל אחד הביתה אצלי, זה צריך, זה, אל תשכח, זה לא סתם משרה. תאמין? זה גם הבית שלי, נכון? זה לא... אני רוצה מישהו, מישהי, שאפשר לסמוך עליה. אולי נקנה בכל זאת? כמה זה עולה? הימים אחרי משה היו די שקטים. פקידה עוד לא מצאנו, והשתדלתי לעזור עד כמה שיכולתי. אבל למה את אומרת לי את זה עכשיו? אני מיום ראשון מתקשר אליכם, שולח לכם פקסים, שלחתי לכם אפילו אימייל למחלקה, ולא חזרתם אליי בכלל. למה את אומרת לי את זה עכשיו, כשביום שני נוסע ביום חמישי? לצי הצליח לבצע ללא קושי גם את המטלות של משה. ובין לבין הוא ניסה להצחיק את אבא, כמו שמשה היה עושה. יש פה ירידה רק של 40%, זה היה בשנה שעברה 70%, אבל זה עדיין ירידה. זה לא זה, בקיצור. זה לא זה. תשמע, אנחנו פיתרתי עובד, ועשינו קצת שינויים. בוא נעזוב את הרואה חשבון רגע בצד, בתור חבר אנחנו מכירים כבר הרבה שנים. דעתי, למה לך להיות עצמאי? לשבור לך את הראש, תסגור את העסק.
תפסיקו לבלבל לך את הראש ממס הכנסה, ממס ערך מוסף, מביטוח לאומי, מכל מיני, כל כאלה חדשות לבקרים. לך תהיה שכיר, תבוא ב-8, תלך ב-4. קבל בסוף החודש את הפייצ'ק שלך. מצוין. איך אומרים החבר'ה הצעירים היום? סבבה. כסף זה לא כלב שקוראים לו והוא בא. שלהיות עצמאי צריך להיות פייטר. יכול להיות שזה נובע מכל מיני טעויות גדולות שעשיתי בחיים. תראה, אני משוכנע שזה נובע מאיזשהו מקום שהייתי בכל מיני דברים שעשיתי, באיזשהו מקום שהייתי צריך להיות מה שנקרא עושק ולעשות כסף, אז לא עשיתי את זה. אני לא כזה חכם כנראה, לא בחייך, מה? אז למה לא תלך להיות שכיר היום? לא, מי ירצה אותי? מי? חייך. גרוטה? אף אחד לא... תשמע, אתה... תנסה היום מישהו, אז אני לא אומר כל מיני חבר'ה מיוחדים עם כישורים מיוחדים, לי אין כישורים מיוחדים, איזה כישורים יש לי? כמוני, יש הרבה מאוד שזה. תעזוב, זה מה שנקרא פסה. יש לך הרבה קישורים מיוחדים. כן? כן. טוב. הבוקר שבו החתול מת היה עצוב, ואפילו משה הגיע בלי לעשות חשבון. ורק לפני איזה חודשיים, אז, פעם ראשונה, התחלתי לראות שהוא נורא מרזה. ואחר כך, באחד אמרתי, לא התייחסתי לזה, אחר כך התחלתי לראות פתאום שצמח לו גם איזה גידול על הגב. ניסינו. כן. ניסינו את כל הטיפול שאפשר לעשות. אני לא רוצה להיכנס. טוב, נובדי. זאת אומרת שהוא סובל כבר. לגמרי. טוב. אוקיי. אנחנו מפקים בחוץ. אוי אוי אוי. לא, מה, אני עדפתי להישאר כאן. לא, מסכן, טוב שאני משנה. הוא בטח בא לי כאן בתקווה שאתה תוציא אותו בכל חזרה הביתה. אולי מישהו יישאר כאן. תראה, פעם היה מתנגד. לא, זה... אני אקח את ה... עם בעל חיים זה מעמד מאוד קשה, הדברים האלה. הוא לא יודעים שהייתם שם? איך אני אקח אותו? עם הזה? ולהחזיר לך את זה אחר כך? לא. זהו, טוב. יש פה הרבה לבבות, תקבור אותם לבבות. אתה סבק. טוב. נעשה חשבון? בואו נעשה חשבון. תגיד, מה הסכום? 2,000? 870. תודה רבה לך, ורק בשמחות. חג שמח. בשמחות, ביי. תח, תארים, תארים. שים את זה בפנים. תן לי בבקשה, תן לי, אתה. לעלות לעצבים. לא, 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 הנה, אני עובד, אני עובד. לא, עוד, לא. הלו. אני...
אני, כן, אני נמצא בלוויה, אני יכול לחזור אלייך? תרחיב את זה, תעמיק. לא, אני רוצה גם להרחיב את זה, יחד עם המאמץ. זהו. תשמע, קרול, יש לי גם מחשבות ורצונות משלי. האמת היא שאני לא מסוגל אחרי זה לעבוד, זה בלתי אפשרי. טוב. אז מה אתה אומר? שאני אשב שבעה. אחרי הלוויה הבנתי סופית שאבא לא יקח שום פקידה. הוא ומשה נראו כמו זוג ותיק שנפרדו לרגע, ומיד מבינים כמה הם טעו וכמה הם מתגעגעים. היו לי עוד הרבה תוכניות בשביל החברה, אבל הבנתי שאין טעם. יש רגעים שההורים מתבגרים וצריך לתת להם לעוף מהקן. לצי, משה ואבא כבר לא יעשו עסקים גדולים. אבל היום אני יודע שאת הדבר הגדול באמת הם כבר עשו. הם שרדו ביחד את החיים עד כאן, ורגע לפני הזקנה הם מתענגים על כל רגע, אחרי שהם נפטרו מנטל החלומות והציפיות שתלו בהם ההורים שלהם, הנשים שלהם, וגם אני. עשינו מסיבת פרידה גדולה ושמחה, והם היו חמודים ואפילו נתנו לי מתנה. ועד היום, כשאני חוזר מותש ועצבני מיום עבודה בפרסומות, או סתם כשאני כועס על משהו או מתייאש, אני רק צריך להסתכל על המתנה שקיבלתי מהם, להיזכר בשנה ההיא שעבדנו ביחד, לחייך ולהירדם. Life could be a dream if I could take you up in paradise up above. If you would tell me I'm the only one that you love. Life could be a dream, sweetheart. Hello, hello again. Shaboom, and hoping we'll meet again. Oh, life could be a dream if only all my precious plans would come true. If you would let me spend my whole life loving you. Life could be a dream, sweetheart. Now every time I look at you, something is on my mind. If you do what I want you to, baby, we'd be so far. Oh, life could be a dream if I could take you up in paradise up above. If you would tell me I'm the only one that you love. Life could be a dream, sweetheart. Shaboom, shaboom, ya-la-la-la-la-la-la-la-la, shaboom, shaboom, ya-la-la-la-la-la-la-la-la, shaboom, shaboom, ya-la-la-la-la-la-la-la-la, shaboom. Shaboom, shaboom, ya-la-la-la-la-la-la-la-la, shaboom, shaboom, ya-la-la-la-la-la-la-la-la, shaboom, shaboom, ya-la-la-la-la-la-la-la-la, shaboom. Every time I look at you, something is on my mind. If you do what I want you to, baby, we'd be so far. Life could be a dream if I could take you up in paradise up above. If you would tell me I'm the only one that you love. Life could be a dream, sweetheart. Hello, hello again. Shaboom, and hoping we'll meet again. Boom, shaboom. Hey, da-dee-ding-dong, da-lang-a-lang-a-lang. Shaboom, ba-do, ba-do-ba-do-ba-bay. Life could be a dream. Life could be a dream, sweetheart.